דיבור זבל זה נקרא בספורט. הנהלת מכבי תל אביב מתכנסת הערב לדון בעניין הזה. קפטן הקבוצה, הפועל תל אביב הגישה תלונה רשמית לאיגוד הכדורסל, הם דורשים להדיח אותו מנבחרת ישראל. בכלל זה היה משחק חם מאוד, כמצופה מדרבי ראשון בכדורסל אחרי 6 שנים. אבי עמית, כתבנו, תיעד את ההכנות בצד האדום, החדש יחסית, לפני המשחק, במהלכו ואחריו. יצחק לוי, או שחור, כמו שקוראים לו בהפועל, הגיע אמש להיכל נוקיה, ביתם של הצהובים. הסתיינו מכבי! והיה במצב רוח חיובי. אתה שונא את מכבי? אני שונא, אני מתערב אותם. שנים היה איש המשק של הקבוצה מימי האליפויות הגדולים. ועד לטרגדיה. זה היום הכי עצוב שלי בחיים. 35 שנה מהחיים פה. לפני 6 שנים, יחד עם קומץ חברים, הקים מחדש את הפועל כמועדון ששייך לאוהדים. יחד הם טיפסו בכל שנה ליגה, אבל החלום נותר אחד, להגיע שוב לדרבי. שמע, לא היינו 7 שנים. ברור שאני מתרגש, מה זה בשבילנו זה חגיגה. חגיגה. אנחנו לא אוהבים את המקום הזה, אבל אין ברירה, צריכים לבוא לפה. שעתיים לפני השריקה, דור ההמשך של שחור הגיח מאחת הסמטאות. רעולי פנים מלווים בכוחות משטרה גדולים בדרכם לנוקיה, או כפי שהם קוראים לו, הרייכסטאג. עולם הדימויים הקיצוני של אוהדי הפועל גרם השבוע לשרת הספורט, זו שיודעת לנצל כל הזדמנות תקשורתית, להורות על הפסקת המשחק עם השימוש בסמלי שואה עם השם. לך לפה, לך לפה. תצלמו אותם, זה לא חוקי. אבל אתה יודע, הפועל, אני באתי לקלל את שמעון מזרחי, רק בשלום על ישראל. שנאה תמיד תהיה. אפילו משחק פינג פונג בין הפועל למכבי זה יחד. מה שקרה, ישירה איתם. כל הכללות? כל הכללות. כל הנאצות? כל הנאצות. שמע, זה לא מהיום, זה כבר שנים. מישהו במכבי בא ואמר להם להפסיק עם הכללות, הם כל הזמן מקללים. מישהו בא ואמר להם להפסיק. פתאום לימור לבנת פתאום היא גיבורה עלינו, למה? גם לא היה לי, נולדתי אדום, שמו לי חותמת שנולדתי, לא ראית? זה המיילדת, זה שער שמו. למה הפועל? הפועל זה דבר טוב, הפועל זה כיף, והיום ניצחנו. ניצחתם? עוד לא התחיל המשחק, ניצחנו. למה ניצחתם? 5 שחקנים עם סמל הפועל על ספיק לי. המשחק עצמו, כצפוי, היה הרבה פחות מעניין ממה שקרה ביציעים. הראשונה, הפועל, בתקציב שמוערך בעשירית מזה של מכבי, עוד החזיקה מעמד. ובהמשך, ליאור אליהו, שרק החוזה שלו הוא כמעט כמו של כל החמישייה של הפועל, נתן גז והשאיר את הפועל להתנחם בנשמה כמובן. אחרי ששמעון מזרחי ואוהדי מכבי נעלמו מההיכל, הם לא הפסיקו לשיר. אז אפשר אולי להזדעזע מהתוכן האלים ומהסגנון. אי
אפשר שלא להתרגש. סיפור הסינדרלה הזה. חוויה לראות הקהל, חוויה. העיקר שאנחנו נמצאים, אנחנו חיים. האדומים מתל אביב חיים על הראש של חולדאי ועל הראש של...